קוראים לי אמיר, אני הציג של אורנג' הכרמל, עובד מחודש מרץ. אני הגעתי לכאן כדי להקים גם מוקד טלפוני, יגייס כמה שיותר בנות ובחורים ובחורות מדלית אל-כרמל. המוקד, המטרה שלו זה גיוס לקוחות חדשים בכמה תחומים לאורנג'. לתפקיד שלי יש לי גם תפקיד של ריכוז פניות, שירות לקוחות, טיפול בנושא של נועל 48 שנכנס אלינו. אז זו ההזדמנות לבשר לתושבים שיש לנו היום אפשרות להפקיד מכשיר בנקודת השירות שלנו, ותוך 48 שעות לקבל את המכשיר חזרה אחרי תיקון. במהלך 48 שעות הלקוח גם יוכל לבחור להשאיל מכשיר זמני. בעצם אותו נועל שקיים במרכזי שירות באורנג', אנחנו הבאנו את זה לתושבים של דליה ואוספיה, קירבנו את מרכזנו את הנושא הזה שלא יצטרכו לנסוע למרכז או לחיפה, לכל הטרטורים האלה. בסניף אורנג' דליית אל כרמל עובדים היום קרוב ל10 אנשים. הנושא הזה משתנה גם לפי הגיוסים במוקד. אנחנו רוצים להגיע לרמה של עובדים כלליים, לפחות 25 עובדים, כאשר מתוכם יהיו 20 עובדים במוקד. אני מאוד מקווה שהשיתוף פעולה הזה עם אורנג' יניב עוד פירות ונוכל באמת להתרחב ולהגיע גם למקום יותר רחב וגם לכמות עובדים מדליה ואוספיה יותר גדולה. תשמע, נושא הקליטה זה נושא שהיה מאוד בעייתי בדליה ואוספיה לגבי כל הרשתות. אני חושב שבשנה האחרונה אורנג' השקיע הרבה משאבים כדי להביא את הקליטה לתושבי דליה ואוספיה, וזה באמת מראה הרבה תוצאות. יש לנו היום קליטה ברוב האזורים בדליה ואוספיה, יש אזורים מועטים שאין בהם קליטה, שאנחנו גם עובדים על כל מיני פתרונות טכנולוגיים כדי באמת לטפל באזורים הספציפיים האלה. אבל אפשר להגיד היום בוודאות ש לאורנג' יש קליטה כמעט מלאה בדליה ואוספיה. אורנג' באמת כל הזמן יוצאת במהלכים של מעורבות בחברה, להיות חלק אינטגרלי בחברה בכל הסקטורים. השנה אנחנו חווים הרבה השקעה גם בסקטורים של מיעוטים, ערבים ובמיוחד דרוזים. ואני חייב להגיד שיש הרבה הערכה והרבה משאבים מוקצים לחברה הדרוזית, וכחלק מההשקעה הזאת אז רוצים גם להשקיע גם בנושא של מוקד שיוכל לגייס באמת כמה שיותר עובדים מקומיים, וגם הנושא של התייחסות מבצעים מסוימים, כל הנושא הזה של לקרב את כל השירותים לאזרח ושהאזרח לא יצטרך לנסוע מרחקים גדולים. חייב להגיד לכל התושבים בכרמל שיש היום מבצעים מצוינים לעובדים, לחברים בחבר יהלום ולעובדי חברת החשמל ולעוד ארגונים מסוימים, ועדים. יש לנו היום אפשרות לתת לכם את המבצעים הכי טובים בשוק, תבואו בהמוניכם. אנחנו ממוקמים בכביש הראשי, ליד חומרי הבניין של אחים פחרי דין, בחנות של סייד מחשוב. אנחנו פתוחים כל יום בין השעות 10 בבוקר עד השעה 8 בערב. ביום שישי אנחנו פתוחים משעה 10 בבוקר עד 4 אחר הצהריים. לרגל החגים אני מאחל גם לכל העדות, גם ליהודים ראש שנה שמח, שנה טובה, לדרוזים, מוסלמים, אני מאחל עיד אל-פיטר שמח, ושנתראה רק בשמחות ובדברים חיוביים אני מאוד מקווה נצליח להביא לדליה. אני יכול להבטיח שאנחנו עובדים כל הזמן מסביב לשעון כדי להעביר רק את הדברים הטובים לתושבים כאן, בכל מה שנוגע לאורנג', תשתית, אינטרנט מתקדם, שיחות מוזלות ומבצעים הכי טובים. Thank you.
ہمارا سکون